אחים יקרים, מדבר פה חיים, אני פונה אליכם בשביל אברך, תלמיד חוכם, שלומד איתי ביחד בכולל, שזכה ויש לו משפחה ברוכת ילדים. ועכשיו, בתקופה האחרונה, ברוך השם נולד להם ילד. אבל לצערנו הרב, הילד הזה הוא ילד שנתגלו בו הרבה בעיות רפואיות, בלב, בריאות, ברגליים, בעיות קשות, שצריך הרבה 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 ניתוחים, סדרה של ניתוחים שלמה שהוא צריך עוד לעבור. בנוסף, גילו אצל האמא מחלה קשה מאוד שמשביטה אותה לגמרי, ממש שהיא לא יכולה לתפקד, הבית כולו נפל על האברך התלמיד חוכם הזה שיושב ולומד מבוקר עד לילה. עכשיו נמצא בבית חולים בפגייה ביחד עם הילד, המצב הבית ממש בקריסה. ולכן אני פונה אליכם ומבקש ממכם, תבואו ותצילו את המשפחה. חייבים לבוא ולהציל אותם. ובטוח אני שבעזרת השם כל מי שיעזור ויסייע יזכה ויתברך בבריאות ונחת וסייעתא דשמיא בעזרת השם.